שלום כולם ושבת שלום, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, 9 בספטמבר 2016. ירח בקשת היום בין שבתאי למרס, לקראת צמידות עם מרס, במרובה לשמש, בערך מהשעה 12 בצהריים, ולאחר מכן גם מרובה למרקורי. קודם כל, לא יום טוב לעשות החלטות ארות גורל או ארוכות טווח, ושנית, יום שבו כל מערכת העצבים שלנו והשפיטה שלנו נמצאות בסוג של גירוי. אנחנו יכולים להיות עצבניים מהרגיל, ואנחנו יכולים להיות שופטים מהרגיל, ואנחנו צריכים לשים לב לזה ולהיות אדיבים במיוחד עם אנשים ונחמדים במיוחד עם אנשים. אני אצטער על רעשי הרקע שאתם שומעים ברקע כרגע. זה כן זמן שבו אנחנו יכולים להבין יותר טוב מי אנחנו, עם המשולש הזה לאורנוס, וגם להשתנות בהתאם לכך ולהשתפר בהתאם לכך. תרשו לעצמכם להיות גמישים ולא להיתקע. תרשו לאינפורמציה מן החוץ להיכנס אליכם ולשנות אתכם. אל תהיו תקועים על מי שאתם ועל המטרות שלכם ביום הזה. מה שכן, זה יום מאוד מאוד אנרגטי, זה יום שמצוין לפעולות גופניות ולקחת קדימה כל פרויקט שאנחנו צריכים ככה להיות בולדוזרים בשבילו ולהרים אותו קדימה. השמש בבתולה במרובה למרס, זמן שאנחנו צריכים להיזהר במיוחד מחיכוכים ומקונפליקטים ומריבים, וגם מתאונות בבית ובכביש. אז שיהיה לנו יום מצוין, ותודה שהקשבתם, ומי שרוצה או רוצים ללמוד איתי אסטרולוגיה התפתחותית, קורס נוסף נפתח בנובמבר, יותר נכון ב-31 באוקטובר, ואני אשמח מאוד שתיצרו איתי קשר כל הפרטים בסיום הסרטון. תודה רבה ולהתראות.